אני ואלי מסתובבים בחוץ. יש פה שריפה. בעל אפיה. הנה מחבא יש. מחבא יש. שריפה. עכשיו התפוצץ שם איזה קרקע אחד. איזה מסכנים הם. מיליון שקל הלך להם לפח. אני ואלי בהלם. אנחנו הולכים, אנחנו רואים שריפה. לא, באמת. מה זה זה? תראו. מה זה? מחבא יש. אנשים שם. לא, אני נודר נדר. זהו, להתראות. נגמר. מחבאים.